היו חמודים, מה שלומכם? אני רוצה קודם כל לספר לכם שאנחנו השבת באירוע מיוחד מאוד. סיום השעה, סיום הדף האיומי בכל העולם. יהודים מתחילים את מסכת ברכות לאחר שסיימו את מסכת נידה. לאחר מחזור של שבע וחצי שנים, דבר מדהים. אותו דף נלמד בכל העולם, וזה פשוט מרגש. ואני מאחל לכולכם שתהיו, אם ירצה השם, חלק מהדבר הזה. להיות לומדי תורה ועוסקים בתורה. אנחנו השבת, פרשת ויגש, אז בואו ניגש לפרשת ויגש. ומה מיוחד בה? רגע מדהים. אנחנו ראינו שבעצם הכוכב של הפרשיות האחרונות הוא יוסף. יוסף שמי וישב, מקץ, ויגש וגם ויחי, יהיה הדמות המשמעותית והדומיננטית. בעצם, מנהר מפונק שהופך לעבד, לאסיר, בסוף למשנה, למלך מצרים, פה הוא יסיים את תפקידו. למרות שהוא נקרא יוסף הצדיק. למה או לא הוא יהיה מה שנקרא אה, זרע המלוכה? המלוכה תהיה מיהודה. ונסביר למה. יהודה בהתחלה אמר על יוסף, מה, מה בצע כי נהרגהו? כלומר, מה בצע? מה נרוויח? מה התשלום? בואו נרוויח משהו מה, מזה שאנחנו ניפטר מיוסף. האדם הזה, האפתי, יהפוך לאכפתי. מהאדם אדיש יהפוך לאדם רגיש. ולמה? איך זה קרה? את זה אפשר ללמוד כבר מהסיפור הזה של, של סיפור תמר. תמר לימדה אותו לקח, ויהודה אמר, אחרי שהיא נמדה אותו שהוא בעצם מחטא כלפיה, צדקה ממני, כלומר, הוא הודה בטעותו. וכך הוא הופך להיות מאדם שבהתחלה לא אכפת לו מאחיו, לאדם שיהיה מוכן בפרשה ויגש ללכת לשכנע את יוסף, ולהיות מוכן למכור את חייו שהוא יהיה עבד, העיקר שבנימין לא יהיה עבד, וזה התיקון. ככה כמו שאומר בעצם הרמב״ם, כשאדם חוזר לזירת הפשע ומתקן, זה מקום אדיר. ולכן אומרים שצדיקים כמו יוסף, צדיקים גמורים אינם כמו בעלי תשובה גמורים. בעלי תשובה עומדים במקום גבוה יותר, שצדיקים לא יכולים לעמוד בו. ולכן יוסף לא יהיה המלך. יהודה יהיה גור אריה יהודה. יהודה שהודה במעשה תמר, יהיה זה שבעצם ממנו תצא מלכות בית דוד. ואותנו מלמד דבר מדהים. מה זה יהודה? גם תודה, אבל גם הודעה, תיקון, חזרה בתשובה. וזה מקום גבוה. שהוא אותנו לוקח למקום שכל אחד צריך ויכול להיות בעל תשובה. וזה בעצם מה שאנחנו כולנו נקראים. אנחנו לא נקראים עברים ולא יוספים, אנחנו נקראים יהודים, כמו יהודה. היא רוצה שאנחנו נהיה באמת מנהיגים כמו יהודה וחוזרים בתשובה כמו יהודה, בעזרת השם. ועכשיו לחידה. איזה חבל ארץ, בתוך ארץ מצרים, בו גרו האחים של יוסף, היהודים, והוא גם שם של זמר מפורסם. בהצלחה עם הפשטדה ותיאבון.